יותר אופטימיסטי. אתה תצליח להפיק הנאה מאוד גדולה גם מזה שאתה סובל. אפילו נגיד שאתה חולה, כואב, מומלל, סובל מכאבי תופת, אתה תהנה מזה כל כך שאתה תגיד, לא נעים לי, אבל מתי הסבב הבא? אתה כאילו תהיה בדיכאון מכך שהתרפאת. אתה מבין? כי אין לך שני הצדדים. עכשיו, זה לא כל כך מסובך. עכשיו בוא נסביר לכם את הסיפור. רגע, תסביר לנו... בוא נתחיל מהפשוט יותר. מגדל. בוא נסביר פשוט. בוא נגיד, בן אדם רוצה שיגנבו לו, לא רוצה שיגנבו לו את הבית. אוקיי? עכשיו תסתכלו. נחזור עוד פעם. בשורה התחתונה בסוף, אתה כן נוקט איזה עמדה כלשהי. עכשיו הגנב בא. אתה נלחם בו או לא נלחם בו? בסוף אתה, אם אתה, או שאתה ניטרלי, לא משנה, שם בסוף אתה כן בוחר משהו. ואיך הופכים? עכשיו בוא נסביר לכם את הטריק. בוא נסביר לכם את הטריק. בן אדם, אני אומר לו, תרשום על נייר. למה אתה לא רוצה שיגנבו לך? למה אתה כן רוצה שיגנבו לך? למה אתה לא רוצה שיגנבו? הוא עשה מילה טיק טק. למה אני רוצה שיגנבו לי? אתה יודע, אולי אני רוצה שיעזרו לי לפנות את הדירה. מעבר לזה לא מצא עוד, אולי זה ייתן לי יותר שטח לישון, לא יודע מה. מעבר לזה הוא לא מוצא הרבה סיבות, למה הוא רוצה שיגנבו לו? למה שאת תרצי שיקחו לך את כל מה שפעם עבדת עבורו? או במילים אחרות, מה טוב במוות? זה בעצם אותה שאלה, כי מה זה מוות? שגונבים לך את כל מה שפעם התאמצת עבורו, נכון? זה בעצם אותו דבר, תבינו, זה אותו דבר. אוקיי. אבל זה אותו דבר, לא? עכשיו אם היית מבינה מה כל כך רע בחיים, אז היית מבינה מה כל כך טוב במוות. זה אותו דבר. אם היית מבינה למה זה כל כך גרוע לחיות, היית מבינה למה זה כל כך טוב למות. עכשיו, ויש גם את ההיפוך, אם היית מבינה למה זה, יש את כל ההיפוכים. עכשיו תסתכלו, ואז בן אדם, אוקיי, ולמה אתה רוצה שישדדו לך את הבית? לא יודע למה שאני ארצה כזה דבר. עכשיו תסתכלו. מה מחזיק, מה גורם לכך שהבן אדם לא ירצה שישדדו לו את הבית? 100 סיבות, 1,000 סיבות, 100,000 סיבות, לא משנה כמה סיבות. סיבות. עכשיו תסתכלו. לכאורה, אם לא היה... עכשיו, מה הוא אומר? למה אני רוצה שיפרצו לי את הבית? אין לי סיבות. למה אני לא רוצה שיפרצו לי את הבית? יש לי סיבות. עד כאן נכון? עכשיו, תסתכלו. אם לא היה לבן אדם סיבות, למה הוא לא רוצה שיפרצו לו את הבית? מה, הוא היה בניטרלי. עכשיו, הסיבות האלה, הן לא סיבות ראשוניות. זה כמו שיש מספר ראשוני, המספר שהוא ביטוי של מספר אחר. אני אגיד, זה בחזקת, זה שווה זה. אבל זה לא מספר ראשוני. אתה עוד אפשר לחלק אותך, אפשר לקחת, למצוא אתה עצמך כפולה של מה אתה. אתה אפשר להוציא ממך שורש. רגע, להוציא שורש, אתה מבנה של משהו, נוציא ממך את השורש. נראה מורכבות של מה אתה. עכשיו, הרעיון הוא שבן אדם מסתכל בראש, ברגע יש פה 1,000 סיבות שאומרות שאני לא צריך שיגנבו לי את הבית. אבל כל הסיבות האלה הם ביטויים של סיבות שורשיות יותר. לדוגמה, נגיד יש אותך, למה את לא רוצה שיגנבו לך מהבית? את רוצה שיגנבו לך מהבית? את רוצה שיגנבו לך את התיק? יש לך ענק? כן, רוצה שיגנבו לך אותו? למה את לא רוצה שיגנבו לך אותו? אני רוצה להביא אותך למצב שאם יגנבו לך אותו, תגידי איזה כיף גנבו לי אותו. או שתגידי איזה גרוע שגנבו לי אותו. אבל שיהיה לך גם את האופציה להגיד איזה כיף שגנבו לי אותו. שיהיה לך את האופציה להגיד לא אכפת לי, שיהיה לך את האופציה להגיד איזה כיף, שיהיה לך את האופציה להגיד איזה רע. עכשיו בוא נבדוק, בוא נביא אותך לאיזה טוב שגנבו לי את הענק. עכשיו למה את לא רוצה שיגנבו לך את הענק? סריקי, לישון, למה אני לא רוצה שיגנבו לך את הענק? כי לא יהיה לי כסף, נגיד. כי לא יהיה לי תעודת זהות, כי יגנבו לי את הענק, נכון? יפה. אז זה לא סיבות אמיתיות. אז מה אם לא יהיה לך כסף? משהו אחר. אז מה אם לא יהיה לך תעודת זהות? משהו אחר. אז מה אם זה? משהו אחר. זאת אומרת, היא לא נתנה לי את הסיבות האמיתיות. היא עשתה חיפוי על הסיבות. חיפוי, יש איזה סיבות. זה לבושים בעצם. לבושים, כל הסיפורים. עכשיו, את יכולת להביא לי 1,000 סיבות למה את לא רוצה שיגנבו לך את הענק. אבל אם אנחנו נלך לשורשים שלהם, אנחנו בסוף נגיע לאיזה שורשים קטנים יותר. לדוגמה, יש לי אמונה בסיסית שאומרת שאני צריכה לחיות כמה שיותר, ואחרי שיש לי את האמונה הזאת, אז כדי לחיות כמה שיותר אני צריכה כמה שיותר כסף, בגלל שאני צריכה כמה שיותר כסף,
ואני צריכה גם שיהיה לי דירה, ואני צריכה שיהיה לי זה, ואני צריכה שיהיה לי זה, ואני צריכה שיהיה לי זה, ולכן אני לא רוצה שיגנבו לי את הארנק, כי יש בו את המפתחות ואת הכסף ואת הכל וכו'. אבל כל הפחד שלך שיגנבו לך לא מבוסס על זה שאתה רוצה לחיות כמה שיותר. או לדוגמה, על זה שאתה רוצה לגדול כמה שיותר, על זה שאתה רוצה, יש איזה משהו אחד שהוא... שיהיה לך טוב. לא, אבל אתה יכול להגיד... אבל בסדר, תגיד, אני רוצה שיהיה לי טוב אם יגנבו לי. לא, תקשיבי, אני לא נגיד שיהיה לך טוב. אבל למה אם גונבים לך את הכסף זה רע? מה אכפת לך? עכשיו אם לוקחים, לקחי את כל הכסף, זריקי לפח. מה הבעיה? יהיה לך רע? כן, למה רע? כן, צריך לבקש מאחרים. למה צריך לבקש מאחרים? לא יהיה לך מה לאכול? בלי אין כסף, מה הבעיה? עכשיו תחשבי איך... אני רוצה למצוא משהו. נגיד שלא מתנו, אז מה הבעיה? אז מה הבעיה? היא לא רוצה לחיות... בואי נגיד שלא תמציאי משהו. בואי נגיד שלא תמציאי. בואי נלך על הכי קיצון. לא יהיה לי כסף, אני לא אמצא מה לאכול, אני אמות. מה הבעיה? מה, יש לך בעיה עם זה? בכל מקרה אתה... מה זה אני אמות? בכל מקרה אתה אמות. הנה, ראית איך פתרנו את הכל. את כל כך מפחדת, בן אדם, כל החיים שלו מפחד. שלא יקחו דברים שיגרמו לו למות. ובסוף הוא מת. הוא כל כך פחד מזה. לא, שנייה ושנייה. זאת אומרת, שהסיבה שאתה לא רוצה שישדדו אותך... זה התרמית של הדת, הרבה פעמים. כי הם רואים את ה... של איזה דת? של איזה דת? אריכות ימים... של איזה דת? של מן. לא, חשבתי שרצה להגיד הדת שלו. כל אחד יש לו את הדת שלו. תקשיבו, אני מסביר עוד פעם, תקשיבי משהו פשוט. למה את לא רוצה שיגנבו לך את הענק? אם את אומרת לי סיבה שאני יכול, תראי, אני רוצה לחדד לכם את המבנה. אני אומר, למה את לא רוצה שיגנבו לך את הענק? נתנה לי סיבה. למה את לא רוצה את זה? סיבה. למה את לא רוצה את זה? סיבה. למה את לא רוצה סיבה? עד שהגענו ללא יודעת, נכון? בסוף נגיע ללא יודעת, נכון? עכשיו. עכשיו תקשיבו טוב טוב, כשאני שואל אותה למה את לא רוצה שיגנבו לך את הענק, היא צריכה להגיד לי את התשובה... לא, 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 לא. את צריכה להגיד את התשובה סופית, שוב, שאחריו זה לא יודעת. אם את נותנת לי תשובות שבסוף מגיעות ללא יודעת, אז כבר תגידי לי... אל תגידי לי את הלא יודעת, תגידי לי את האחד לפני הלא יודעת. מבינה? כאילו תני לי את הכי עמוק שאת מכירה. אני רוצה להרגיש טוב. לא, אבל זה לא מסביר למה את לא רוצה שיגנבו לך את הענק. לא, כי השם, אוקיי, את רוצה שיגנבו, ולמה אם גונבים לך את הענק זה רע? מקובל עליי שאת רוצה להרגיש טוב, לא מתווכח על זה, אבל למה אם גונבים לך את הענק זה רע? כי זה גורם לכך ש... מה? שאלה תחתונה שאתה מורא. אני אתעצבן. אז למה את לא רוצה שיגנבו לך את הענק? כי זה יגרום לי להרגיש רע, כי... במה זה פוגע לך? בזה שאת רוצה לחיות כמה שיותר. לדוגמה. זאת אומרת, שאם בן אדם יצליח להפוך את המחשבה שאומרת, אני רוצה לחיות כמה שיותר, יצליח להפוך את זה למחשבה שאומרת, אני רוצה למות כמה שיותר מהר. אם הוא מצליח להזדהות גם עם המחשבה הזאת, אז באותו רגע, הוא אומר, יאללה, איך מתים כמה שיותר מהר? קח את כל הכסף, קח את כל זה, רק להיפטר. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר, קודם כל תקשיבו, אני בא לומר משהו פשוט, מאוד פשוט. בהיגיון, לא רק יש... אז רגע, כל דבר שבן אדם יחקור, לפני שהוא מגיע ללא יודע כלום, זה יגיע לך פחד למות? לא, שנייה, קודם כל, אם בן אדם... יכול להיות שכל זה פחד מה... אולי, איזה דוגמה, רוב הדברים מתנקזים, הבסיסיים מתנקזים. דוגמה, למה בן אדם לא רוצה להרגיש רע? כי הוא מפחד שהוא ישנא את המציאות, ולמה הוא מפחד שהוא ישנא את המציאות? כי הוא מפחד שבסוף הוא ייעלם, שזה גם פחד למות. ואם אתה לא תפחד להיעלם, או אם אפילו תרצה להיעלם, אז לא תפחד לסבול, כי הדבר מקסימום, אני אעלם. אני אפילו מפליחה מחכה לזה כבר המון זמן. זה גם סוג של פחד למות. פחד להיעלם ופחד למות זה אותו דבר, זה רק אחר. אני רוצה לחדד את העניין עוד פעם. בן אדם אומר, איך אני יכול לרצות? שישדדו אותי, איך אני יכול לרצות? שיחאב לי, איך אני יכול לרצות כזה דבר? אז הוא רושם את כל הסיבות למה הוא לא רוצה. והוא לא אומר, מה, אני יכול עכשיו למצוא 1,000 סיבות הפוכות? אתה לא צריך למצוא 1,000 סיבות הפוכות. פשוט. כל הסיבות שהוא כתב שהוא לא רוצה, ככה אתה מגיד לך, שזה הסיבות שהוא כן רוצה. לא, רגע, אבל איך יגיע לזה? אבל איך יגיע לזה? אז אני אומר, שיקח את כל הדברים שהוא לא רוצה, וישאל, למה אני לא רוצה? בסוף זה יתנקז לו, זה קודם כל זה כבר לא יישאר 1,000.
בסוף זה הגיע לשלושה דברים, ארבעה דברים, חמישה דברים, לא יודע מה, זה דברים מאוד בסיסיים שעליהם מושתת כל הרצונות שלך, כל הרעיונות שלך. עכשיו, אם תצליח להפוך אותם, אז השתחררת. וזה כבר לא כל כך קשה. רק תהיה אמיתי עם עצמך, נכון? לא רוצים לשקר, נכון? תהיה אמיתי. אל תגיד, אני לא רוצה שיגנבו לי כי לא יהיה לי כסף. תגיד, אני לא רוצה שיגנבו לי כי אני מפחד שאני אמות מכך שלא יהיה לי כסף. ואז תגיד, רגע, אז מה אני מפחד? אני אמות בכל מקרה. אז אתה לא תפחד מזה שלא יהיה לך כסף. אם אתה תגיד לעצמך את האמת, אתה לא תפחד. אז תגיד, מה אכפת לי שאני אמות? תגיד, לא, וואלה, זה אני מפחד. מבינה? כאילו, סתם, תהיה אמיתי. אבל אם אתה אומר, לא, אני מפחד. רגע, אבל עדיין לבין את הצד השני. אני אחדד. זה לא מביא את זה לשווה. לא, רגע, רגע. לא, רגע, שנייה. אני רק אחדד בקצרה. כשאתה הופך את האפשרי למחויב, אתה סובל. הכסף הוא אמצעי, הוא אפשרי. אם אתה אומר, לא, מחויב שיהיה לי כסף, אז מחויב שתסבול אם לא לך כסף. אני אומר, לא, הכסף הוא רק אפשרי. מחויב שאני אחיה. כאילו, המחויב הוא פנימי יותר, הלבושים החיצוניים הם אפשריים, המחויב הוא פנימי יותר. עכשיו, איך אתה עושה את ההיפוך? זה לא מסובך. אתה יושב, קודם כל אתה מבין שהסיבה שאתה לא רוצה שיגנבו לך זה כי, נגיד אתה, בסופו של דבר אתה לא רוצה שיגנבו כי יש לזה עלות שאתה תצטרך עכשיו משאבים לבזבז, זה. עכשיו תראו, בסופו של דבר בן אדם רוצה לשרוד כמה שיותר, לטעת שורשים, שיהיה לו כמה שיותר, לטעת שורשים, כמה שיותר זמן, כמה שיותר מקום, כמה שיותר. זאת אומרת שכל מה שצריך לעשות זה רק להזדהות עם השכל ההפוך שאומר אני רוצה כמה שפחות. זהו. עכשיו, אם בן אדם בתוכו, עכשיו, אחר כך נסביר למה בן אדם לא רוצה להזדהות עם הדבר הזה, למה בן אדם לא מוכן להזדהות. אבל אם בן אדם יצליח להתבונן ולמה אני רוצה לחיות כמה שיותר, אז הוא בעצם כבר יצליח לראות את היתרונות ואת החסרונות של לחיות כמה שיותר, ואז אם הוא יראה את היתרונות ואת החסרונות, אז הוא יוכל להגיד, רגע, אז אם יש לזה גם חסרונות, זאת אומרת שגם יש סיבה למה אני צריך עוד כמה שפחות. זה לא טבוע בנו, שאני רוצה לחיות יותר. זה טבוע בך שלא תבדקי למה את רוצה לחיות. זה טבוע בך. זה טבוע, שלא תשאלי שאלות, זה טבוע בך. כי אם תשאלי שאלות, לא תרצי לחיות כמה שיותר. וזה כן מחויב, שאם אתה חי, אתה תרצה להרגיש טוב. לא מחויב כלום, תקשיבו בתכלס, כל בן אדם עושה גם דברים בריאים וגם דברים לא בריאים, נכון? בן אדם, את רוצה למות? מאשרת. את רוצה למות לו, אז למה את מאשרת? את רוצה למות לו, אז למה את אוכלת אוכל לא בריא? תראה, מבית מסוים אני רוצה לחיות, מבית מסוים אני מוכנה ליהנות עוד קצת ולחיות פחות. כן, לא כל כך, החיים זה לא... יש דברים שיפור לבתים מוכנה לחיות. כן. עכשיו בוא נגיד לדבר, הבנתם את זה? עכשיו, למה בן אדם לא רוצה לבדוק את הנושא הזה לעומקו? כי הוא מפחד לאבד אחיזה, הוא מפחד להשתגע, קוראים לזה. הוא אומר, רגע, אבל אם אני אשאל את השאלה הזאת, אני יכול עכשיו לגלות איזו תשובה שתגרום לי לאבד כיוון. סחור. מה יהיה איתי? אוי ואבוי. אוי ואבוי לי. נו, בלי גמד פה.